זה לא נכון, זה לא נכון. זה לא נכון. זה לא נכון. שורה בית, שורה בית, שורה בית. זה לא נכון. זה לא נכון. שורה בית, חיזוק חיובי. יש שפות, חיזוק חיובי. שורה בית, שורה בית. חיסור, חיסור, שיעורי בית, חיסור, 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 שיעור מחנך. שיעורי בית, חיזוק חיובי, חיזוק חיובי, חיזוק חיובי, חיזוק חיובי. חיסור, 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 שיעורי בית ואיחור. ללא הערות. התחלתי בעצם להגיד ללא הערות.